שלום לכולם ותודה רבה שהצטרפתם אלינו. אני אווה מרדוור, איתי יושב אריק, מומחה לאבטחת מידע שחוקר ומכיר את כל השוק מכל צדדיו, והוא פה לספר לנו על אופס ישראל. אז כולם מדברים על זה, כולם חוששים מזה, זה קורה ממש עוד שנייה בשביעי לאפריל, זה הרי כל שנה בשביעי לאפריל, ויש הרבה בלגן באוויר. אז אריק, תעשה לנו סדר. קודם כל, מה זה אופס ישראל? אופס ישראל זה בעצם מערכה שנתית של אקטיביסטים, האקרים אקטיביסטים כנגד ישראל. היא מתואמת מאוד, היא בחסות איראן, וגרסת 24 שתתחיל בשביל לאפריל באמת מדאיגה במיוחד בגלל תיאום מוגבר בין קבוצות אקטיביסטים וכניסה של שחקנים בולטים חדשים לתוך התחום הזה. כשאתה מדבר על שחקנים חדשים, למה אתה מתכוון? יש לנו קבוצות תקיפה חדשות שקמו בשנה האחרונה והצטרפו לתחום הזה. יש לנו בעצם הרבה מאוד פרטים שלא דווקא שמשויכים לקבוצות רשמיות, אבל היום בגלל השוק הפרטי של דידוס, בעצם כלי דידוס שנמכרים לכל אחד אפילו בטלגרם ב-400 רובל לשבוע, יכולים להצטרף להתקפות האלה גם אם אין להם באמת את ההכשרה של הסטייט ספונסור שיש לאקטיביסטים מהסוג השני. אז ממש כל אחד שרוצה עכשיו לתקוף איזשהו יעד, או בפרט את אופס ישראל ולתקוף את מדינת ישראל, יכול לעשות את זה בקליק? כן, אפשר לומר שבעצם נעשה לשוק הזה של דידוס מה שאיקאה עשתה לשוק הרהיטים. כל אחד יכול לקחת חלק בעצם ולבנות לעצמו את הרהיט. אז הדמוקרטיזציה של כלי דידוס בעצם יצרה מצב שכל אחד יכול להצטרף, ולאו דווקא רק הקבוצות האקטיביסטים שהכרנו עד היום. תשמע, זה מדאיג במיוחד, ומי צריך לחשוש? זאת אומרת, אנחנו מדברים על כל מדינת ישראל, על כל ארגון, אנחנו מדברים על ארגונים ספציפיים בתוך המדינה? בעיקרון כל ארגון ישראלי יכול להיות מטרה פוטנציאלית עבור האקטיביסטים האלה, אבל גופים פיננסיים, גופי ביטחון וגופי ממשל הם בחזית של האיום הזה. מעבר לזה יש להניח שגם אם ינסו לתקוף בעצם שירותים משמעותיים שהרבה ישראלים עושים בהם שימוש ברמה היומיומית, וחשוב מאוד להגן עליהם הרבה הרבה לפני. אוקיי, אז מה ההמלצות שלך? איך עושים את ההגנה הזאת? מה אתה ממליץ לארגונים ה-20 לעשות טרום 7 באפריל? קודם כל חשוב להבין שזה גם לא רק התקפות כמו שראינו בשנים קודמות של תשתיות, אלא גם ברמת האפליקציה ב-Layer 7, ולכן חשוב שיהיה בעצם איזשהו ונדור שמכיר את התחום הזה, שמתמחה בו ויודע לעשות סיגניצ'ר בזמן אמת, כי התקפות האלה השתנו כל הזמן תוך כדי. זה כמו פושע שכל הזמן עושה ניתוחים פלסטיים כדי שהקלסטרון לא יתאים, אז אנחנו צריכים בעצם יכולת לעשות כל הזמן קלסטרונים בזמן אמת, שזה בדיוק מה שהמוצר של רדוור עושה. ומעבר לזה, מוצר שגם מסתמך על מודיעין ועל מודיעין תקפים מתוקפים עצמם, ויודע לשפוט גם על סמך התנהגות של התקפה ולא רק סימנים סטטיים שלה. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ולהתכונן גם לפני. אוקיי. טוב, אז מלחיץ במיוחד. כמו שאריק מציין, אנחנו צופים להפתעות לא בהכרח במובן הטוב במסגרת אופס ישראל 2024. תוודאו שאתם מוגנים. תודה רבה אריק שהיית איתנו. תודה רבה. ואם אתם צריכים משהו, רדוור פה כדי לעזור. שיהיה לנו בהצלחה.